אחותה של אושה. אני מצלמת את הילד שיוצא קולות לקרום. אני שמחה בשבילה. יופי, הוא יוצא, כן. עוד קצת. אופה. אופה, הנה הוא יוצא, כן, גיבורה, את גיבורה, חתולה גיבורה, יופי, יצא לנו כאן, מחפש את הטלפון. הנה הוא שאתה יצא. יצא את כן, תלקי אותו. תלקי אותו. תלקי אותו, כן. תלך אותו. עכשיו כשאתם אחיות ובכל המשקל שלך שהאם אתם חיים אני יודעת שלא תשאי לו למות ומחשת לו כך וואי זה קטן הנה יוצא זה יוצא אופה איזה יופי. יוצא הרבה יותר בקלות. כן. שחור. הנה הוא יצא בקלות. איזה יופי. איזה יופי. לא, אושה. שתי תפלים. כן, אושה, כן. אושה, תראה טובה. אושה, יש לך שתיים. הנה הוא יצא. אושה! עוד פוש קטן. עוד פוש קטן, הוא יוצא. הוא עושה קולות. הראשון שמיילד. הוא לא מילד. אושה, אופה. אושה, תטפלי בו. כל הכבוד, אושה. כל הכבוד. טובה וגיבורה. אופה, הוא יצא לבן. כן, אני רוצה את הלבן, איך יפה. איזה יופי. אני רוצה את הלבן, הוא הכי יפה. מה אתה מעדיף? כי אובה, יש לך אפשרות לבחור עכשיו. אבל מה אנחנו נעשה? אנחנו נטוס או משהו? חתול, אין לו בעיה לנו שהחליפו לו את הבעלים. כל עוד הוא נשאר בבית שלו. זה לא כמו כלב שלא אכפת לו לעבור דירה, העיקר שהבעלים איתו. זהו, חתול טריטוריאלי. כן, הוא יותר קשור למקום שהוא נולד, שהוא גדל בו מאשר הבעלים.
כך שאין לו בעיה שמישהו אחר יטפל בו, אם הוא גדל בבית, נקרא להיות בתוך הבית שלו. שלום, ברוך הבא, איזה חייסה. איזה אימא. כן, תראה, הקור עדיין מחוסה עליו. תראה, זה דבוק לאוזניים. היי, תנשום, קטנצ'ה. הוא עדיין מחובר. לא, הוא לא שם. הוא עדיין מקום.